הפריצה בבלוק. מה זה כבר פעם שנייה חודש? יאללה, בואי לחנות בקרה. גברת, תרגעי, תסבירי לי את זה מילה פשוט מאוד. אבל אני לא מבין, הם פורצים פה כל הזמן, זה בלתי אפשרי, זה בקומה השלישית, זה כבר פעם חמישית החודש. בסדר, אנחנו עושים כל מה שאפשר לעשות, אבל אם לא תתני לי את הפרטים שאני צריך, אבל אם לא תתני לי את הפרטים באיזה שעה נכנס לדירה ראיתי? ילדים, לעמוד בצד, לעמוד בצד, לעמוד בצד, סליחה, לעמוד בצד, אנחנו אחרי זה נדבר איתכם. ילדים של מי אלה, סליחה? שעונים נגנבו. כמה? אתמול 2 שעוני זהב. הבנתי, יש הזקה? לא, אין לנו הזקה. טוב, זה כבר עניין של הביטוח, זה אני לא כל כך יכול לעזור לך. היו כסף. בחלומות קרקור זה לא היה קורה. מה כבר קשה לתפוס פורץ? זה בטח כבר אותו אחד. קלטתי פה בשמונה לאף אחד לא אכפת. אם הייתי תופסת אותו, הייתי מקרקסת אותו, הייתי משנה לו את הצורה. בואי נעשה את זה. אם השוטרים לא עושים כלום, זה לא אומר שאנחנו צריכים לשבת בבית ולחכות שיפרצו לנו. מה? בואי נגייס ילדים. נביא לו מכות? בואי נגייס ילדים, נעשה יחידה מיוחדת, תפוס את הגנב הזה ונראה לו מה זה. פעמיים התקשרו אליי החודש מבית ספר בשבילך. נו, הם לחוצים שם, מה את רוצה? מה זה לחוצים? יש לך בגרויות השנה, מה קורה? לא קמתי, מה קרה? ככה זה מתחיל, מה זה לא קמת? מה זה הסיפורים האלה עכשיו? פעם אחת לא קמתי, מה את רוצה? וכן, התחלת לצאת גם בערבים ואתה מדבר אליי לא יפה, מה זה? בואי נא, לאן אתה הולך? הולך, מה זה משנה? לא משנה, תהני. היי, ממי. שמעת על הפריצה? בטח ששמעתי, אין פה שקט. השתגעת כבר מהשכונה הזאת. בוא תאכל, ממי, בוא. תקשיב, ממי, יש לי משמרת לילה, אני הולכת לנוח. בסדר, ממי? אני רוצה שתכין שיעורים ובלי מחשב, בסדר? מהיום, אתם לא סתם ילדים מהשכונה. אתם חלק מהכוח. תדברו רק כשפונים לכם, ברור? כן, מפקד! אני יודעת שאתם תצליחו, אתם ראויים, חזקים. אתם תצליחו איפה שהשוטרים לא הצליחו. כן, המפקד! מפקדת! המפקד! המפקדת. טוב, עזבי אותו. תנו לי א'! א'! תנו לי ר'! ר'! תנו לי י'! י'! תנו לי ו'! ו'! תנו לי ת'! ת'! מה יצא? אריות! מי אנחנו? אריות! חמודי, אתה תביא את השתייה. אני יכול להביא קולה. קולה עושה גרפס, הם יכולים לגלות אותנו. מה אתה רוצה שאני אביא? אפשר מצלבים? תביא מצלבים. כן, המפקד. דוד, ליאל, אברהם ומאיה. תצאו לפטרולים. כן, המפקד! מה זה פטרולים? ציורים. קדימה, ללבוש מדים, לקחת ציוד וקדימה לעבודה. כן, מפקד! איפה היית אתמול בין השעות 9 ל-11? סליחה? ראיתם מישהו חשוד ליד הבלוק? אתם יודעים מה גנבו? תכשיטים, כסף ושם. קולט זה מטר מהבלוק שלנו. קודקוד שומע? קודקוד עבור. פשוט לא יודע שום דבר. גנבו להם כסף ותכשיטים וגם את השעון שלהם. מה זה השעון הזה? תגידי, יש כזה גם לבנים או שזה רק לבנות, אה? יאללה, שוב. זו, זה נראה. אבל אני רואה טלוויזיה, זו. דוד, תעביר ערוץ. לא, אני רואה... יעקב, אל תציק לאורחים. רגע, אני... אז לך תעזור לאח שלך. מה אני לא אתה, אבל... לך תעזור עכשיו. וואי.
מה זה, מאיפה כל זה? הבאתי שיהיה קצת משהו טעים. אמא אמרה לך לעשות קניות? מה זה משנה? איפה פתאום יש לך כסף, שעון, המבורגרים, קניות? מה אתה חופר? אתה רוצה תאכל, אתה לא רוצה אל תאכל. מה זה, מה אתה עושה? לא עניינך. לאן אתה הולך? תפסיק עם זה, יתפסו אותך. מה אתה מבלבל את המוח? אמא, תפסיק, אני אגיד לאמא. תקשיב טוב טוב, אל תדחוף את האף שלך לעניינים שלך, הבנת? קח 50 שקל, אם אמא שומעת משהו אתה מת. מה אתה יודע על הפריצה? שמעתי שהולך להיות פריצה בבית כנסת. באיזה יום? היום, באיזה שעה? 2 לפנות בוקר. איך אתה יודע את זה? דוד של חבר שלי, אז אחותי סיפרה לי. איך הוא יודע? הציעו לו להיות שומר הפריצה. מה אתה אומר? צריכים לקרוא לכולם! כן, מפקדת! עומר? איפה עומר? הלך לפני שעה, למה? קרה משהו? אני צריך לדבר איתו, אמר מתי הוא יחזור? לא, הוא הלך עם חברים שלו ללמוד לבגרות כל הלילה. הוא לא יחזור כל הלילה? לא, הוא חוזר מחר בצהריים. בואי לאן אתה הולך? רק עכשיו הגעת. מה זה, משחק של ילדים? מה, ראיתי את זה בסרט. יקום, בוא שנייה. מה זה פה? מה זה השטויות האלה? קיבלנו דיווח על פריצה בבית כנסת, ב2. מה אתם מכינים פה? מכינים מלכודות. למה? לתפוס את הפורס. מי סביר לכם את השטויות האלה? יצחק, חבר של ריף. והאמנתם לשקרן הזה? יש לו מקורות טובים, בוא תעזור לנו. נראה לך מה אני אעשה ממני צחוק? בוא, אני רוצה לדבר איתך למעלה. מה, אתה כועס בגלל שהתחלנו בלעדיך? אני חושב שזה אחי. מה? יש לו פתאום כסף, שעון, אני לא יודע מה לעשות. אני לא רוצה שידפקו אותו והמשטרה תתפוס אותו, זה יהרוס לו את כל החיים. יש לי רעיון. קודם כל, נגיד לכולם שאין פריצה. ואז נתפוס אנחנו את תומר. ואנחנו נוכל להפחיד אותו שלא יגנוב יותר. ככה המשטרה לא תדע. תכלס רעיון טוב. יאללה, בואי. כמה זמן הוא צריך להגיע? אני לא יודעת, הוא אמר ב2. 1:30. איזה שעמום. אני נרדמת. שעמם. נראה לי צריך עבד עלינו, אולי נלך. בטוח עבד עלינו. זה לא עומר! תתקשר למשטרה, שיבואו עכשיו. מה אתה עושה פה? אתה מתחיל להתקשר למשטרה. תתקשר למשטרה, דחוף. מה להגיד להם? שיש מצב בבית כנסת. איזה בית כנסת? נצח ישראל, ליד לא כאלה. שלום משטרה, יש פריצה בבית כנסת נצח ישראל.
תודה, ביי. הם מה באים? אתם עושים פה? הם באים? וואי, אני כל כך שמח לראות אותך. אתה לא מבין, תפסתי פורץ, חשבתי שתמיד שאתה הפורץ. זה פורץ, על מה אתה מדבר? תפסנו את הפורץ, עזוב, לא משנה. אין לך איזה בוגרות ללמוד? יש, לומד, התחלתי לעבוד פה, עוזר קצת לאמא. אתה לא אומר לה כלום, אתה שומע? נשבע לא אגיד מילה.